והורשתם את הארץ, נשארתם בה. כי לכם נתתי את הארץ, לרשת מתנחלתם את הארץ. ואם לא תורישו את יושבי הארץ לביניכם, וישר תותירו מהם בסיכים לביניכם, ולצנינים לצדיכם, וצברו אתכם לארץ, אשר אתם יושבים בה. הורשתם את הארץ, להתפרש בשנות. לא זאת, משלים. לפי רש"י, הורשתם אותה מיושבים, יושבים, ואז ישבתם בה. תוכלו להתקיים בה, ואולי לא תוכלו להתקיים בה. הורשתם וגרשתם. הורשתם את כל יושבי הארץ, ולכן איבדתם כל משכיותם, את כל צדדי מסכותם, תאבדו את כל במותם ותשבו, הורשתם את הארץ. כלומר, מלחמה נגד עבודה זו. אבל הרמב"ן מסביר, הורשתם את הארץ. זה במובן של בעלות לאומית, ירושה. הרמב"ן מסביר ואוסף אותה בספר המצוות של הרמב"ן, מצוות עשה ד', שמצוות הארץ מתחלקת בשלושה חלקים. א', יש לגור בארץ, ישבתם בה, ולא בארצות אחרות. לא ביוהנסבורג, ולא בשטרסבורג, ולא בפטרבורג, אלא בתל אביב. זה מה שנקרא מצוות ישיבת הארץ. ומצווה ליישב את הארץ, לבנות בתים ולמטוע כרמים בארץ הזאת. לא נעשה לשמנה. מה שנקרא מצוות יישוב בארץ. שלוש, והורשתם את הארץ. לא נעזבה ביד זולתנו מן המקום. הארץ הזאת לא תהיה בידי אומה אחרת, אלא בידינו. איך קוראים לזה ארץ בידי אומה? תגובה, מדינה. ככה בעברית מודרנית. צריך להקים מדינת ישראל, צריך בעלות לאומית על הארץ הזאת. איך עושים את זה? על ידי מלחמה. אם הגויים נותנים לנו במתנה, אין בעיה. למה זה נכשל? שלוש פעמים. באנו לארץ הזאת, עם ירושלינו, נו, הגבעוני, הגבעוני, עשה הסכם. כל האחרים לחם. עזרא ונחמיה, כורש, נתננו, מבייל, מלחמות, מלחמות.
הצהרת בלפור, סן רמו, מלחמות. מצוות כיבוש הארץ. אלה שלוש דברים. ומה זה הורשתם את הארץ? מי שמפריע. לישיבה, ליישוב, לכיבוש. הוא מפריע. הוא לא יודע. מסרים, לזרוק אותו. הוא לא שייך. יש לו בינות, שלוש בינות. מי שרוצה להשלים, ישלים. הגיבונים. מי שרוצה ללכת, יהיה. הגרגשי עליו, הוא קיבל ארץ יפה ועפות. מי שרוצה ללכת, גם אני יודע לך, כל השאר בלחות. אלה שלושת העברות של יהושע. ואז אחר, אם לא תורישו צנימים וצרות. שאלה א', האם מה שכותב הרמב"ם בצורה חריפה זה גם בימינו. כן? הוא חוזר על זה שלוש פעמים. זה גם בימינו. זה לא מה שכותב רבי יצחק מלאון, בפירוש של שם, שנקרא מגילת אסתר, שאחרי שגלינו, המצוות האלה מופקעות. כי השם רוצה שנהיה בגלות. אז הוא לא רוצה שתהיה ישיבה ויישוב וגיבוש. בשביל זה שלח אותנו לגלות. טוב, זו דעתו של רבי יצחק מלאון. ודעתו של אדמו"ר מסאטמר. אבל, אז מה עושים עכשיו? אבל הרמב"ם אומר בפירוש שלוש פעמים. וכל הזמנים שווים, וגם מזמן הזה, גם מזמן הזה אתה חייב לעלות. אז למה לא עולים? אנוס. אתה חייב מיישב, למה אתה לא מיישב? אנוס. אז למה אתה לא כובש? אנוס. אבל אנוס זה לא פטור. לא פטור. אני בסיביר, אין לי את חוק ולולה, אז מה אני אעשה? אני לא אעשה. אני פטור. לא. אני אנוס. איך כתוב, יכול, אין לו אתרוג, ייקח חבוש, ייקח פריש. לא, הוא אנוס. אין לו כדור, אתרוג זה כדורי. הוא אומר הרב ציודה גם בגלות. אין לנו כדור. כדורים לראות. לראות ברובה, לראות בתותח, אין לנו. אנוס. מהרגע שיש לנו, יורים. מקבלים צנחה לרבנות, יורה, יורה. ידיד. אם כן, זה מחלוקת בין הרמב"ן ובין מגילת אסתר. הנחה כאילו. והרמב"ן. שיש מחלוקת בין חכמים. הולכים על פי רוב חוכמה. הרמב"ן נידון לעולם. כל הראשונים מצטטים אותו, מבררים מלא פסקים ממנו בשולחן ערוך. רבי יצחק דילאון, בוודאי גדול וקדוש, אבל אין אפילו פסק אחד שלו בשולחן ערוך. אתה משווה רבי יצחק דילאון לרמב"ן? מה אתה משווה? הלך הרמב"ן. שירת. אבל אולי מלבד רבי יצחק דילאון יש גדולים
שחולקים על המפה, שני עולם, לא רק ישראל היום, ראשונים, מה היא דווקא הדין הבגלוי? סוף משנה כתובה. הבעל רוצה לעלות, האישה לא. אז הוא כופה עליה לעלות, לא רוצה לעלות, יוציא ליתן כתובה. האישה רוצה לעלות והבעל לא, האישה כופה על הבעל. הוא לא רוצה, יוציא ליתן כתובה. במקרה ראשון יוציא ולא ייתן כתובה. היא מורה. ניסה, בשולחנו, הנה. אבל אם אין מצוות יישוב הארץ, אין כלל. נכון. פסקי תשובה, בשם שוב, אולי מהצדקה, אולי פסקי תשובה, המאסף בכל מחנות הפוסקים, מה הוא אומר? שהסכימו, הרמב"ן אומר, כל הזמנים שווים, וכן כל הפוסקים ראשונים ואחרונים. כל הפוסקים ראשונים ואחרונים, כמו הרמב"ן, שהמצווה הזאת של ארץ ישראל, המחולקת לשלושה חלקים, זה בכל הזמנים. נגמר. אין הנפגעים. שאלה. מה אני? האם שלושת החלקים האלה חלויים זה לזה? האם אפשר לקבל מצוות ישיבה לישוב? כן. הוא גר בארץ ישראל, מקבל כסף מחוץ לארץ. כמו שבהתחלה אצל אשכנזים, גם ספרדים, קונים. כולל עוד הולנד, דויטשלנד. הוא לא מיישב את הארץ. הוא לא מיישב פה, לא מתורה. כן, הוא מקיים ישיבה. הוא לא מקיים מישהו. למה? האם אפשר לקיים יישוב בלי ישיבה? כן. הברון ירושלים. שלח פה מלא פקידים, ועשו חזרה ביישוב הארץ. אבל אין לו מצוות הישיבה. יש לו מצוות היישוב. האם אפשר לקבל ישיבה בלי כיבוש? לשבת תחת שלטון הטורקי, או הבריטי, או שער ממלוכי. רבי צדוק על כל יהודי? לא, אי אפשר. יש לך מצווה לשבת בארץ שלך. אין לך מצווה לשבת תחת שלטון גוי. וכן, שוב יושבות מולכות, סמך בה, יורד יר. האדמו"ר מקוצק גילו, נכדו של אדמו"ר מקוץ, הקו העליון. להעלות לארץ 1,000 חסידים בעזרת כסף רוטשילד, דולר בדולר. הם משקיע דולר, הוא משקיע דולר. אבל אולי מצווה לגור בארץ תחת שלטון לא יודע מי. שאל את הגאון רבי יהושע מקוצק. אמר לו, אין מצווה. לגור זה הכשר מצווה. המצווה זה לכבוש. הרי אפשר לכבוש מלגור. מה שלנו מה דבר אומר? הוא אומר, אחד זרע, קצר, ככה, לש, עפה מצה, ולא אוכל.
זה העיקר חסר. כל הדברים לפני כן, או, איך אומרים? מצווה גדולה. מצווה גדולה לעלות לארץ. מה זה מצווה גדולה? אני יודע שזה לא מצווה. אלא זה הכשר מצווה. הכשר מצווה, מצווה גדולה. לעלות לארץ, במיוחד, בזמננו, שיש התעוררות אצל הצדיקים, בינונים, לפרוטים, לעלות לארץ. אין ספק שקיבוץ גלויות הוא מצווה גדולה. לא מצווה. מצווה זה מצווה. מצווה גדולה. כלומר, זה הכשר מצווה. אגב, גם רבי צדוק, הכהן מלובלין, רצה לעלות לארץ. אז זה לא כמו היום, רוצה לעלות, קח כרטיס עולה, תעלה. אבל אז מה הוא יאכל? בארץ. לכן מתכתב עם חכמי ארץ ישראל לבחון. היה שולח אחד מכתבים, כל פעם שהם שלחו לו מכתבים, הקהילה שלו הייתה מעלימה את המכתבים, כי הם לא רצו לאבד אותי. רצו אותו, אהבו אותו, גנבו את המכתב. אם כן, רבי צדוק אחרי. ורבי יהושע מקוטנה פוסקים מצווה לגור בשטחים כבושים. לא בשלטון טורקי. אבל אין הלכה כמו אותה. כל הדורות, כל גדולי עולם עלו, הרמב"ן, עוד מלא מלא. עלו לארץ ישראל ולא אמרו, זה כן כבוש, זה לא כבוש, עלו. אין הלכה כמו אותה. אלא אם אתה עולה ואתה לא כובש. גם המצוות עלייה, ישיבה, ולכן המצוות כיבוש. אבל זה לא אומר שאנחנו מצוות בכלל. אבל אנחנו מודים שלגור בשטחים כבושים זה יותר מאשר בשטחים לא כבושים. דווקא מן היום, אולי אני אגור בסיני, זה ארץ ישראל, אבל זה לא כבוש. אולי אגור בטייל בירדן. כל הזמן יש התראות. כן, שירות הביטחון, לא להכריח את השחקות. ב. אתה יוצא מארץ ישראל הכבוש. לארץ ישראל לא הכבוש. כמו שאסור לצאת מארץ ישראל לחו"ל, אסור לצאת מן הכבוש. לא הכבוש. איפה זה כתוב? כל אדם בחוץ לארץ כעובד עבודה זרה שנאמר כי גירשוני היום להסתפח בנחלת השם למור לכבוד אלוהים אחרים. וכי מישהו אמר לו לעבוד אלוהים אחרים? אלא כל אגב, חוץ לארץ, כעובד, אלוהים אחרים. מה? שאלה, לאן דוד הלך לגור? קריית יש פה מישהו כל פעם אני שואל אין פה אף אחד, אף אחד לא אתה מכיר את זה? זה ארץ ישראל או חוץ לארץ? ארץ ישראל? אז לא נעלבת על מה שדוד אמר? תראו איפה הוא עזור. אלא אז קריית גת זה לא היה כבוש. זה היה בידי פלישתים. ולגור, לעבור מן הכבוש ללא כבוש, זה כמו עובד עבודה זרה. אבל היום אתה יכול לגור בקריית גת. ואתה יכול לחזור גם בקריית גת, אחרי שנגמור פה 10 שנים, 20 שנה, אתה יכול לחזור לגת. יש חבר'ה בקריית גת חזור בקריית גת. אם כן, מצווה גדולה יותר לגור אם הכל לא כבוש, מה אפשר לעשות? גרים לא בכבוש,
אבל אם יש כבוש, עצר הגמור בכבוש לא אומר לא כבוש. האם אפשר לקיים מצוות יישוב הארץ בלי ישיבת הארץ? ישיבת הארץ בלי יישוב הארץ. כן, אבל זה לא אידאל. האידאל זה לגור בארץ, לא מכסף, מחוץ לארץ. כמו שכתוב, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, מוציא לחם מחוץ לארץ. אלא לגור פה, בעבודה שלך, פה. אבל אם אי אפשר, אנוס. אבל צריך לעבוד פה. ולא לקבל לחיות פה, מכסף, מחו"ל. זה מחלה. האמריקאים נתנו לה כסף, לא נתנו, כן ייתנו, לא ייתנו, אין איזה שנורר, שנורר. איך אומרים בעברית שנורר? לא אומרים. לא אומרים. אסור. אז יש שנוררים בכותל, יש שנורר לאומי, ראש הממשלה, משנורר כסף לאמריקאים, שבסוף הכסף לא מגיע לנו, כידוע. אלא הכסף הזה, זה ש... אתה תקבל תמורת זה סחורה. איזה סחורה? נשק. אני לא צריך נשק, אני יודע לייצר נשק. אבל זה חינם. יוצא שמדינת ישראל, צה"ל, חייב לקנות נשק אמריקאי, ולא לקנות נשק מיצרני הנשק. קוראים לזה טמטום. אבל... אבל מה אדם לא עושה כדי להיות שנורר? אמרו הרפורמים בארצות הברית, אם אתם מתייקותם לבלה, תפסידו מיליארד דולר. מה זה מיליארד דולר? מיליארד דולר ומיליארד. לא, זה פחות זה השנייה. זה תקציב מדינה מאות מיליארד דולר. האם מותר לעלות לארץ עם כסף שהרווחת מחוץ לארץ? זה כבר שאלה יהיה. כבר אני שנורר של מי? של עצמי. תשובה? כן. זה כסף שהרווחת. אבל יש מקום להחמיר. אני מחמיר. יעקב אבינו, כשהוא עלה לארץ, בא אליו אליפז, בנו של עשיו, עם פקודה להרוג אותו. אמר לו, למה להרוג אותך? אתן לך את כל המיליארדים של דולרים שהרווחתי אצל לבן. בסדר, נתן לו. אמר יעקב אבינו, אני לא רוצה כסף בחוץ לארץ. אני רוצה לבנות פה בארץ, מפה. אבל זה חומה. לא כל אחד חייב להחמיר. אגב, אליפז, יש אומרים שזה אליפז בספר יוב, שהוא פילוסוף גדול, אליפז. אז הוא פילוסוף גדול או רוצח? תשובה. פילוסוף גדול, והוא רוצח. אצל הגויים זה לא סודי. לא כל הפילוסופים היו רוצחים, היו גם פילוסופים ישרים, אבל הרבה היו מושחתים, וגנבים, ונואפים, ונאצים, אצלנו זה לא ככה. אצלנו פילוסופים, הרמב״ם, רבי יהודה הלוי, וכולם צדיקים עליונים נשגבים, אבל אצל הגויים זה פילוסופי וזה נועל ופילוסופי שחי בנטיות הפוכות וצריך כזה מגיעים ושקרנים, לא כולם, וגם כאלה חמודים, אבל זה לא סותר.
זה מה שהוא מדבר, זה מה שהוא עושה. אם כן, זה יישוב הארץ, אבל הוא חי שנות. האם אפשר כיבוש הארץ בלי ישיבת הארץ? כן, זה שטחים מוחזקים. כלומר, אתה מחזיק שטחים, שטוחים, ואתה יודע שם. איך היה? ככה היה, מי נלחמת ששת הימים עד נלחמת יום הכיפורים. חוץ מחברון, וכבר אצל. כבר אצל אמרו, טוב, נו, נחבא, זה מיוחד. כבר אצל, כבר אצל, הרב חנן פורז, כבר אצל, לא כבר אצל. חברון, לא קיבלו אישור. באו לליל הסדר. אחרי ליל הסדר, נשארים. משא ומתן, אנחנו בבית מלון, מלון פארק, בערבית פארק, אנחנו במלון פארק. מה אסור להיות במלון? משא ומתן, טוב, תכניסו אותם למינהל, לממשל הזה. כלומר, זה היה תחת ריבונות, אבל בלי התיישבות, בלי יישוב. אחרי מלחמת יום הכיפורים, גרעין מורה, עולה, יורד, עולה, יורד, כזה יורד, מורידים אותו וזה, ועוד התנחלות, ועוד התנחלות. עכשיו, 400 אלף איש. ביהודה ושומרון. אם יש לך כיבוש בלי יישוב, בלי ישיבה, זה גם. אבל כך זה אי אפשר. איך כתוב? ברזל ונחושת מנהליך, אלה בחורי ישראל שיושבים על הסרב וסוגרים אותו כמו עם ברזל ונחושת. אתה לא יכול להחזיק שטחים בצבאים אם אתה לא גר שם. כל רגע חייל אומרים לו, אוף, מפקד אומר לו, זו מזו. לוקח תלמיד, עולה, תרמים, עולה. אני מסרב פקודה אז ארץ ישראל. יש לה תשאר אותה, אני לא יודע, אני לא יודע. ולכן, ודאי יותר טוב כיבוש להתיישבות. אבל זה גם כיבוש, גם התיישבות, וגם ישיבה, גם ישיבה למישהו. טוב, עשינו כל הקומבינציה האפשרית. איך זה הלך, הקץ המגולה? יישוב, ישיבה, כיבוש. קודם יישוב, אחר כך ישיבה. ואתם הרי ישראל, עמכם תיתנו, ופריכם תישאו לעמי ישראל, כי קרבו לבוא. קודם ההתיישבות. קודם ישיבה, עניין הארץ, חקלאות, אז ישיבה. כי אם אין יישוב, יראים על יכול. גם בשמונה עשרה, מסכת בגילי י"ז, עמוד ב', למטה. ברך עלינו את השנה הזאת לטובה, תקרא בשלום ועמוד הגדול אחר וסתינו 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 וסביבותינו. קודם, מרגד האדמה, מרגד, כי מסגרו יום, לכן לא יקום על יכול. אחר כך היו פה, ברוך השם, כיבוש. כיבוש זה איתה. גם אם אתה לא מסכים עם רבי צדוק הגויים ועם רבי יהושע מקוטנה, שהכיבוש לעיכובה, אבל ודאי, הכיבוש הוא העיקרי. אמר, מצוות יישוב הארץ של הכלל, של העם, והסחר, וגוי גדול. זה עיקר. כמובן, גם אדם פרטי שגר, גדול מאוד, אבל העיקר זה הכלל. אז הגענו.
מן היישוב והישיבה, ומן הישיבה, אבל בשביל הגיוני צריך קודם ישיבה אחר כך יישוב, צריך לשבת כדי לעבוד. נכון, אבל קצת, דיברו לשבת כדי לעבוד. אחר כך אפשר היה לעלות כדי שיהיה מה לאכול. ואחר כך הכיבוש. אינם כבר אמרו שאסור לומר כיבוש. נכון, הוראה בצד. אסור לומר כיבוש ירושלים, שחרור ירושלים, צריך לומר איחוד ירושלים. הדין, איחוד. אסור לומר כיבוש, אז דווקא אני אומר כיבוש, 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 אשרוף להם את המחשב. זה לא, אנחנו לא הולכים לכבוש את תימן, או את הונולולו. אנחנו, זה ארצנו, מה רע במילה כיבוש? סיימנו חצי, שיטת הרמב"ם. אבל הרש"י, הוא אומר, בורשתם מעבודה זרה. עובדי עבודה זרה צריך לחסן. אתה רואה עובד עבודה זרה ואתה שולט? לא. זה לא הומני. זה לא יפה. זה לא... מה זה לא? צריך להכיל. צריך לקבל. הרבה יותר ידידותי, גם הוא בן אדם, גם הוא בצלם אלוקי. לא, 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 לא. אבל זה לא מה שכתוב בתורה. בתורה כתוב, הורשתם את גירושת הארץ לפניכם, איבדתם את כל מסכירותיהם, כל צלמים וסיבותם, זה הבינו, לא תחיה כל נשמה. מה זה? אפשר לקבל שמונה קבצים, קובץ ג' וקובץ ז'. קובץ ג' לא, זה קובץ ד'. בישיבה לא לומדים מתמטיקה, לומדים תורה, זה חשוב. נכון. רש ס"ד, ג' רש ס"ד. האידיאליות היסודית שבחיי הרוח מתבטאת על ידי קינת אל קנה נגד עובדי עבודה זרה. אל קנה ונוגד. גם באו אלינו בטענות על זה. כי הרומאים כבשו את יוון. היוונים יש להם גלריה של יבים, וגם הרומאים גלריה של יבים. למה לריב? כמה יש לכם יבים? 30. אנחנו 30. אם יש מה לאכול ב-30, יש לאכול ב-60. פנתיאון, איזה בית גדול יפה, פן, כל תיאון אלי. ואפילו זיווג, למשל, את האל הראשי, אצל היוונים זאוס, אצל הרומאים יופיטר. זאוס יופיטר. ונוס אפרודית. מרס דמטר, כמו אצלנו, דוב, בר, אריה לב, צבי, הירש, יש עוד? זבולד, לא, בוא לא, מה יש? אז גם שם, אז שמות מינרווה, אתנה, וזה, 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 ו
בא לארץ ישראל, הקשנים, יש לה רק אל אחד, והם לא רוצים יותר, הם לא רוצים יותר. חבר'ה, קצת רוחב אופקים, כאן אכזבה ליוונים ורומנים. אתאיסט אחד אומר לבן שלו, אתה הלכת לשמוע הרצאה על נצרות? אתה מטורף? לנו יש רק אל אחד, ואני כופר בו. אבל גם הכפירה זה באל אחד. לא כופר בכמה. אבל נגיד, אני הולך כדי לכפור בשלוש, אז אני יותר כופר. לא, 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 לא. רק אחד. ששכחתי לסיים. אם כן, אין קנה, ולוקם, לא סובל אלימון. שתראה כלפי בר כצרותיים של איזה מלך אנוכי, כשמשתפים במלכותו איזה מסיב גלום. וזה קטנות, קנאי, אני רוצה הכל שלו. אבל המדע העליון בשיפת רוח הקודש יזכך את המוסר וימידנו על מרום התואר של המציאות הממשית, של העושר אשר במחשבה הברורה על דבר האמת הלוקית. אם אתה תלמד ותתאמן, אתה תאמין שזה נכון. שאי אפשר לסבול עבודה זרה בכל כדור הארץ וגם בארץ הזה. אי אפשר. כמובן עובד עבודה זרה, אתה יכול לעשות תשובה. תשובה, להיות גר וחסיד אומות העולם, בנוער, יהודי, רב גדול, מה שאתה רוצה, אפילו נביא. כמו עובדיה הגר, שהיה עובדיה, היה גר, אדומי, מעשה. הכל יכול להיות. אבל עבודה זרה, זה מין תנומה שאי אפשר לסבול. על פי כל כדור הארץ אפשר לסבול. אבל נעזוב כל כדור הארץ. בארץ הזו, זה לא יתאר. קובץ. זי. זי. סבב. כשההתגלות של העולם המפורד, השם אחד הוא שמו אחד, אבל עובדי עבודה זרה, השם הרבה הוא שמו הרבה, העולם מפורד. כשההתגלות של העולם המפורד, על מדיף ירודה, מתגברת ההתגלות העליונה של העולם המבוחד, החומריות מתגברת על הרוחניות, והתאוות הגופניות עומדות הן אז בשורה הראשונה של תוכנית החיים ואפילת העולם רבה. על מדיף ירודה זה עולם חומרי, זה עולם שיש מקום לכל דבר, אז אדם נעשה לגמרי גס בו. וכשהשקפה של העולם האחרותי מתגברת, אז התשוקה, אז התשוקות הרוחניות וכל השאיפות העדינות מתגברות, והעולם הולך הלוך ברור. כלומר, ההבדל בין השקפת עבודה זרה ואמונת הייחוד, זה לא רק הבדל להשקפה. שאם הוא טעה בחשבון, במקום אל אחד, יש לו שלוש, לא, זה משליך תומה במעשים, חוסר מוסריות, קלקול, שחיתות, רשע, פשע, קושיה. אני מכיר נוצרים עובדי עבודה זרה, שהם אנשים מוסריים. אומר המאירי, אז הוא לא עובד עבודה זרה. אז הוא לא נוצר, אבל הוא אומר,
אומר, סתם. הוא חושב שהוא עובד עבודה זרה, הוא חושב שהוא נוצרי, לא נכון. זה מסורת. הוא עובד עבודה זרה מסורתי. הוא לא עברי עובד עבודה זרה. לא ינוג בו בלחות של עובד עבודה זרה. אמירי, יש אמור לו פחד הצנזורה, לא, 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 לא. הוא כותב את זה בהרבה מקומות, בלי שאף אחד לא ביקש. אז אדם הזה הוא לא עובד עבודה זרה. הוא כאילו. אוויר עד ארץ ישראל הוא המחכים, הנותן הרב בנשמה להשכיל את היסוד של העולם המאוחד. כדי להבין שהשם אחד ושמו אחד, זה אפשר רק בלעזיזה. אז איך הרבה מידע? כי הוא קרא ספרים שנכתובו בארץ ישראל. מה למשל? משנה. ואיך המוראים ראו פה ידעו? כי הם פרשו את המשנה בארץ ישראל. וגם התנ"ך למד בארץ ישראל. לארץ ישראל יונקים מאור החוכמה הישראלית, ממהות החיים הרוחניים המיוחדים בישראל, להשקפת העולם והחיים הישראליים, שהיא ביסודה התגברות של העולם המאוחד על העולם המפורד. אמר הארץ הזאת, יש קדושה מיוחדת שזורחת בו אמונת היום. לכן אנחנו צריכים לבוא, כי אנחנו עם ישראל, עם היהוד, אשר לשבת בארץ היהוד. וזהו היסוד של ביטול עבודה זרה בכל שאיפותיה וסעיפיה, שזה עולם עלמא דפירותא. יש אל כזה, אל כזה, אל כזה. יש המון אלים. והאלים סותרים אחד לשני. אם אני הולך על פי אל זה, אני דוחה אליך. יש אל החוכמה. אלת החוכמה. ואלת היופי. והאהבה. ואלת השלטון. צריך לבחור. זה אלמא דפירותא. אתה בוחר ערך אחד, רומס כל הערכים האחרים. אתה מחבק את זה, הורג את זה, וכן הלאה. ולכן פה אי אפשר לסבול עבודה זרה. שזה אלמא דפירותא בארץ הזאת, שאלמא דפירותא. בארץ העמים הטמאה אי אפשר להשקפת העולם המאוחד לגלות. אבל מחוץ לארץ אי אפשר להבין על מדריכותה. כי הארץ היא ארץ טמאה שמשדרת טומאה. אי אפשר. בעולם המפורד שולט בחוסקה, בהשקפתו הפרטית, במפורדה, אני פרטי, מפורד, האל הזה, האידאל הזה, המחולקה ומנוכרה, היא העונה בכל מרחי החיים. ועם כל ההתאמצות לנשום נשימה ישראלית, מי? מי? הרמב"ם, רש"י, האמוראים, רוצים לנשום נשימה ישראלית. אבל קודם אמרת שהם נושמים, בוודאי. אבל לא כמו פה. ולהשכיל
אל הסוד של העולם האחותי, אוויר, ארץ, העלים והגיד. גם את המורה. יש עיכוב, אין מה לעשות. האוויר תמיד. על כן, מלאה היא האדמה התמיה שבחוץ לארץ לסירחון עבודה זרה. בישראל שבחוץ לארץ עובדי עבודה זרה בטהרה הם. מי שגר בחוץ לארץ הוא עובד עבודה זרה. כתוב? כל אדם בחוץ לארץ כעובד עבודה זרה שנאמר גרשוני היום ומלאות. תגיד, המלך היה עובד עבודה זרה מקריית גת? לא, ודאי שלא. אבל היה משהו, בעל כוחו, בטהרה, אנוס, כולו השם, משהו אלילי חדור. ורד, ודוד, והמוראים, והרמב"ם, דרשתי, מה אפשר לעשות? לא זוכר איזה, אמר, איך אתה, שאלה, למה אתה אומר להיות, לא לעלות לארץ, כל אדם בחוץ לארץ, כל עובד עבוד הזרה, לא נעים. אז הוא אומר, אז כמובן, אבל רש"י בחול הוא היה אנוס, הרמב"ם היה אנוס, המוראים היה אנוס אנוסים, אבל עכשיו לא אנוסים, הוא שאל לעלות. הוא אמר, שבספר החיים, נאמר על יחד בצלאל, כתוב שכל אדם בחוץ לארץ קובד עבודה זרה, אבל אם ברגע שבא המשיח, מיד הוא לוקח את הציוד ועולה, הוא לא קובד עבודה זרה. אנחנו ברגע שיבוא המשיח, על המקום, אנחנו כולם עובדים, ואכן אנחנו לא עובדי עבודה זרה. קושיה. רבי חיים בן בצלאל, אחי המהר"ל, הוא באמת גדול מאוד, אבל הוא דת יחיד. בית. איפה כתוב? אבל עכשיו אתה יכול לעלות לארץ, למה עכשיו אתה לא עולה? זה לא אנוס? הוא מדבר, רבי חיים בן בצלאל, על מי שאנוס. עכשיו אתה לא אנוס. אבל הרבי החב"ד אמרו שהרבי הוא המשיח, אסור לעלות לארץ. נעזור את התסבורת הזאת. אז למה לא עליתם לארץ כמו המשיח? הסתבכו קשות. אומנם אנשים טובים וצדיקים, אבל הסתבכו. זה מזכיר לי בדיחה. לא בדיחה, סיפור אמיתי. הייתי במונטריאול, קנדה. אמרו, מה אתה ממנה פה? אתה רוצה לפגוש קבוצה? זוגות צעירים דינמית, כן, עולה לארץ עוד מעט. מה מוכן? כן, מה אתה אמר, רופא, נצא, פרנסה, דיברנו. כבר היא בגירה מרוממת. אחרי שנה, עוד פעם מאוד רעי. אז אתה רוצה לפגוש קבוצה, או לעלות לארץ, זה צעירים דינמיים. טוב, אני בא. אותה פעם. אבל אמרתם שאתם מונים. התכוננו לעלות. בא איש מניו יורק, עם מעיל ארוך פה בשחור, ואמר לנו לא לעלות. למה? כי עוד מעט בא משיח. זה היה לפני 30 שנה, עוד מעט במשיח, ותעלו איתו יותר טוב. אז הייתי מעוצבן. כיוון שהייתי מעוצבן, סיפרתי לי. אישה חוזרת מבית הכנסת בוכה. אומרת לבעלה, או, למה את בוכה?
הרב אמר שהמשיח יבוא עכשיו. אז מה זה סיבה לבכות? עד שקנינו דירה, עד שמצאנו עבודה לבן שלנו, עד שמצאנו מקום באוניברסיטה לבת שלנו, עכשיו כל זה ירד לטמיון. אמר לבעלה, אל תדאגי, הרבה צרות באו על עם ישראל, והרבנים התפללו וביטלו את הגזרות הרעות, גם את הגזרה הרעה הזאת הרבנים יבטלו. הם צוחקים, הם לא צוחקים, ידעו שאני דובר אמת. לא יעלו, חפשו את המציא. בקיצור, אבירה נתנה. ואין דרך להינצא מחרפת עבודה זרה. עבודה זרה באונס, עבודה זרה בהתאהבה. כי אם בכינוסם של ישראל לארץ ישראל, ונתתי לכם ארץ, את ארץ כנען, להיות לכם לאלוהים. רק בארץ כנען, אתם יכולים, אני יכול להיות לכם אלוהים. סוגריים. למה זה נקרא ארץ כנען? ארץ ישראל. תשובה. זה להכיר הרחם. אומרים חז"ל, לכנענים שכשיהושע בן נון בא לפה, הלכו הגירשים. כל הכבוד לגירשים. אם הערבים פה באזור, מחר עוזבים את האזור ונוסעים לשם, ונוכל להקים פה איזה בית מדרש וחניות ודירות לאברכים, אני קונה, אני קורא לישיבה הזאת במקום עטרת בנים, עטרת מוחמד. להכיר להם אבא. אל תדאגו. אפשר להמשיך את עטרת ירושלים. לכן אני אקרא את ארץ ספרי. מסוגלת היא אבא לחשוכה. מסכת צחית כמובן. חכמי בבל או משהו, אתם יושבים גם על החשוכה, וכל מה שאתם אומרים זה חשוך. אגב, איפה זה כתוב? בתלמוד הבבלי. לא מתאים לא משם, בתלמוד הבבלי. כלומר, חכמי בבל ידעו את זה. מה אומרים? אחד מבבל שעולה לארץ ישראל, הוא שווה בשניים. וזה ש... חתם סופר, יש לו חידוש חריף. פשוט חתם סופר, יודע, אני חושב, יש לך תדעת. וחכמי ארץ ישראל. אני, משה, סופר. הדר בחושך. כותב לכם שאתם יושבים בארץ האור, ומה שאני כותב לכם יקבל בארץ ישראל אור פי שניים. אבל לא רק האדם, הלימוד ישווה פי שניים. זה לא תמיד כבר. זה עד החשוב. מסוגלת היא עד החשוב לפלפול הפרטים הבא מתוך הפירוט. אנחנו לא נגד פלפול, אבל פלפול עושים בפרטים. אבל חוכמת האורה רק בארץ האור נמצאת, ואין תורה כתורת ארץ ישראל, שעוסקים לא בפרטים, אלא בכללים. גם בפרטים, גם בכללים. מה זה כללים? לימוד אמונה, לימוד ספרות כלליות. אף על פי שהיו גדולי עולם שכבר בחוץ לארץ,
התחילו גם בדברים קטנים. אבל זה היה לקראת שיר הצפיר. ככה בהספד של הרב ציודה על בלתניה. שכבר שם יש כלום. כי זה בדרך. זה כאילו שם יש פנס גדול. כבר פה יש קצת אור. זה נקרא הקדוש ברוך הוא מלווה. הוא מלווה מן העתיד אל האור. הוא מלווה המשיח, מלווה ידיעות לבלתניה. שיחזירו, אחר כך, שיבוא למשיח. צדיק חונה עם מלווה. אם כן, אנחנו מבינים, אי אפשר פה עובדי עבודה זרה. בעולם אי אפשר. והדבר הראשון שקראנו, הוא לא מחרט. נוסיף עוד משהו. ואנחנו השמדנו עבודה זרה? לא כל כך. אז מה קרה לנו? מה קרה לנו? קרה לנו שהיינו מקריבים ילדים למולך. זה מה שקרה לנו. אל תדאגו. עובדי עבודה זרה יש להם תיאוריה שלמה למה להקריב בהם למולך. יש עין הרע על המשפחה. כל הילדים ימותו. במקום שכולם ימותו, לוקחים אחד, מקריבים אותו, הרי ממנו ימות. ועל ידי זה הוא מציל את האחרים. הבנתם? מקווה שלא. אבל זה הסברות שלהם. גם הבנים האחרים באותו רגע יתנהגו יפה. נגיד יש רב, והתלמידים כן באים לשיעור, לא באים לשיעור, כן מאחרים, לא מאחרים, מבלבלים במוח, ושאלות לא לעניין, חוזרים בשיעור. לוקח אחד מעצבן, כל המעצבנים פה מתחילים להרגיש לו אותו, שורפים אותו, רווח כפה. א', הוא יפסיק לעצבן, וזה ירגיע את הרע. ג', האחרים, התנהגו כזה בוטק, לא צורך. מקום חינוך באהבה, בלה בלה בלה. סופים. טוב, אם זה לא היה צורך, זה היה מצורך. וזה היה קיים אצלנו? ודאי היה קיים. התורה חוזרת על זה, דרגמו כל המארץ. העבודה זרה השחיתה אותה. ועוד הרבה דברים, זה דוגמה, שזה דבר כל כך בלתי נסבל, עבודת המולך, אי אפשר לתאר. לכן עבודה זרה היא לא נסבלת מהארץ הזאת. אז לא שהם הולכים, או שהם מתארים, ובני נוער, או שהם הולכים, אם לא, זה מלחמה. טוב.